קופת חולים מובילה בתחום הרפואי, חשוב לנו לתת שירותים בפריסה ארצית, במגוון שפות, בחיסיון רפואי ובהבטחת מידע. ובזק עסקים ידעו לתת לנו את המענה והשירות מקצה לקצה. בשנת 2009 רשת רמי לוי התחילה להתרחב בצורה משמעותית, ואנחנו חיפשנו פתרון תקשורת, טלפוניה שיענה לצרכים שלנו. מה שלמעשה משך אותנו לכיוון בזק היה האיכות של החברה, הגודל שלה, ובעיקר הפריסה הגדולה שלה בכל הארץ, שיכולה לתת שירות מעכשיו לעכשיו בכל מקרה של תקלה. החיסכון שלנו בהוצאות ובזמן הוא פשוט אדיר. התמונות של ה-IP Centrix לעומת מרכזייה פיזית שהייתה קיימת פה הרבה שנים היא שהיא זמינה ואמינה בצורה חסרת תקדים מבחינתי. אין צורך לחכות לטכנאים, הכל נעשה מרחוק בשיחת טלפון או דרך אתר האינטרנט. אחד היתרונות לשיתוף הפעולה עם בזק עסקים שאין לנו תלות במוקד העסקי שלהם. עברנו הדרכה בכל המרכזים הרפואיים שלנו, כך שאנחנו יכולים להפעיל את המערכת IP Centrix באופן עצמאי. בבזק עסקים יש לי מנהלת לקוחות אישית שמטפלת ברמי לוי בצורה יוצאת מן הכלל. בנוסף יש לי גם יועץ תקשורת מקצועי שמגיע אליי לעשות אפיון של כל מערכת לפני, מלווה אותי תוך כדי וגם בסיום, אם יש תקלות, אם יש בעיות, אנחנו תמיד בקשר. זה עוזר מאוד לא לפנות למוקדי שירות, ישירות לבן אדם הספציפי שמכיר אותך, את הצרכים שלך ונותן את המענה באופן מיידי. לאומית, כארגון מלכר, מאוד חשוב לנו לשמור על ההוצאות התקשורת שלנו. בזק אפשרו לנו בעצם להטמיע את הפרויקט במעל 130 סניפים תוך שמירת תקציב, ואפילו חסכנו בהוצאות התקשורת שלנו. את ה-IP Centrix הכנסנו לפני כשש שנים, פה בקפה לנדבר, ולאחר מכן בשאר האתרים שלנו, אנחנו היום עם 73 שלוחות. התחלנו בסניף אחד, כיום אנחנו עם קרוב ל-50 סניפים ובסביבות ה-500 שלוחות. שירותי IP Centrix של בזק עסקים עוזרים לנו לתת שירותים טובים יותר ללקוחות הקופה.